גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, יש קוסמים שיודעים לגרום לדברים להיעלם, ויש כאלה שיודעים לגרום לדברים להופיע. אני לא אעלה אתכם בטריקים פשוטים אלה, אני הולך לעשות משהו שאף קוסם עוד לא עשה לפניי. אני הולך להשתמש בכוח המחשבה בלבד, כדי לשבור את הכפית. זה קסם פשוט, אתם יכולים לעשות את זה בבית. אין צורך על חשש. אני הולך בקסם האמיתי להשתמש בכוח המחשבה בלבד כדי לאחות את הכפית. סליחה, אדוני הקוסם. אדוני הקוסם, אולי אתה מוכן לסלוח? כמו שאני עסוק. סליחה. אני מצטער. כמו שאמרתי, לקסם, אני הולך להשתמש בכוח המחשבה בלבד. סלח לי, אדוני הקוסם. סלח לי שאני מפריעה. מה העניין? אני רק בעניין בעלי. סליחה? בעלי, לפני 10 דקות אתה הועלת לנסיר את בעלי לשניים. אני מחיא עוד כפיים לגברת. כמו שאמרתי. גברתי מחכה למשהו? לא, אבל בעלי? כן? אתה ניסרת אותו לשניים. כן, אמרת? נו, והוא עוד מנוסר. ובמה העניין? רציתי רק לשאול, אני לא מתיימרת להבין בקסמים, אבל מתי אתה מדביק אותו בחזרה? סליחה? אני מתכוונת, מתי אתה מדביק את שני החלקים של בעלי? אני לא מדביק שום דבר. גברתי כאן, לא נגריה. סליחה. בבקשה. סליחה. כמו שאמרתי, בקסם. אבל בעלי, אתה לא מבין, בעלי. כן. הוא מחולק לשניים, ואדוני צריך להדביק, סליחה, לחבר כפי שהיה קודם. אתה זוכר, לא? הוא התנדב לפני 10 דקות שתנסר אותו, ואתה ניסרת אותו. ועכשיו אנחנו מחכים שתראה את הקונץ. קונץ? גברתי, אין קונצים! אני קוסם! טוב, ובעלי? מה איתו? הוא מנוסר! הוא לא יכול לחיות ככה כשהוא מנוסר לשניים! למה את לא לוקחת אותו למגן דוד אדום? לפי התיאור שלך, אני מבין שזה קונקטי רפואי. מה זאת? אבל הקונץ! עוד פעם עם הקונץ. אני מנסה בלימוס, וגומלים לי בנודניק. אתה תדביק את בעלי תכף ומיד! ראשית כל, אל תצעקי עליי. אחרי שאם תעצבני אותי, אני יכול להפוך אותך לשפן! דבר שני, נוגע לבעלך. אם הוא באמת מנוסר לשניים, אז הוא בטח מת, אין פה שום חוכמות. מת? למרות שהוא מנוסר לשניים, לא? אבל אתה קוסם! מה זה שייך? לנסר את בעלי לשניים, גם אני יכולה! אין צורך. אני כבר ניסרתי.